בשנת 1931 התחוללו תמורות רבות בעולם. נוסד האצ"ל, הארגון הצבאי הלאומי בארץ ישראל. רעידת אדמה הרסה את בירת ניקרגואה. בניין האמפר סטייט נפתח לראשונה והיה למפוארים בעולם. ספרד הפכה לרפובליקה. נולד מושג הצבר, השוואת הישראלי לצמח הסברס. ואפילו ההימורים הפכו לראשונה לחוקיים במדינת נבדה בארצות הברית. בתאריך 31 למרץ נולדו לא מעט אנשים ידועים כגון אל גור, שהיה סגן נשיא ארצות הברית ומועמד לנשיאות, המלחין הנודע יוזף שטראוס, הזמר והמלחין אהוד בנאי, הפילוסוף והמתמטיקאי הצרפתי דקארט, אנרי השני מלך צרפת, ונולד גם אנרי שיש הראשון. נולד בתוניסיה, בעיר תוניס, ברובע היהודי, ליד החפסיה, ברחוב אשור 18. הנרי, או בהגייתו הצרפתית אנרי, נולד בשם אנרי איזק איזידור. אנרי, בן ראשון, אך שני מבחינת סדר הצאצאים, להוריו פליקס מסעוד, סופר ועיתונאי נודע, מעדת הטואנסה, ולאמה פרננד, בת לעדה האשכנזית-איטלקית, עדת הגרנה. פליקס ואמה, המוכרים לנו כפפה וממה, נישאו מתוך אהבה בלתי אפשרית כמעט באותם ימים, בין שתי עדות יהודיות בעלות פער תרבותי מנוגד במנהגיהן ובסגנון חייהם. לימים משפחתו של אנרי שילבה אורח חיים אירופאי לצד חיים עממיים טוניסאים. קוריוז מעניין הוא שאורי נולד בפרשת בעלותך. ההפטרה לפרשה זו היא רוני ושמחי בת ציון, זכריה ב' י"ד. לימים נכדתו הראשונה תיקרא בשם רוני. אנרי כאמור היה האח השני מתוך שני אחים וארבע אחיות לפי הסדר הבא: לידיה, אנרי, אנדרה, מרים, ויויאן ושירלה. אביו פליקס היה חברו הטוב מילדות של נשיא טוניסיה הרפורמיסט חביב בורגיבה. אצלו הייתה לו דלת פתוחה. אנרי למד תורה בקוטב, המקבילה הטוניסאית לחיידר. פעמיים בשבוע למד אנרי, ביום ראשון בחוטה, וביום החמישי הגיע הרב ללמדו בבית הוריו. במקביל למד אנרי גם בבית הספר הנוצרי אקול דה גרסון שברחוב לגליז, בבית הספר לבנים שליד הכנסייה המקומית בעיר תוניס. לכשפרצה מלחמת העולם השנייה, נסגר בית הספר אקול דה גרסון, ואנרי עבר ללמוד בבית הספר אליאנס. את לימודיו המשיך אחרי המלחמה, אך היא נקטעה באחת, ורצף הלימודים נקטע ואילץ אותו ללמוד את החיים. אביו פליקס, שהיה עיתונאי נרדף על ידי השלטון הנאצי, ירד למחתרת והסתתר עם משפחתו. אנרי, שניחן בחוש מסחרי מפותח, הפך באחת מילד רך בשנים לסוחר ממולח שמכר בסמים לחיילים גרמנים תמורת לחם שחור וסיגריות לאביו פליקס. בעזרת אחיו אדוארד, אשר קפץ על עגלותיהם של רוכלים מקומיים שהיו בדרכן לשוק, אסף אנרי את הירקות שהשליך לעברו אדוארד ושיפר את תזונת המשפחה. אנרי חגג בר מצווה בגיל 14 וחודשיים. המסיבה נערכה בבית הוריו, והוא עלה לתורה בבית הספר זרע יצחק בתוניס הבירה. בית הכנסת נמצא בסמוך לבית הקפה ז'ניינה, שהיה שייך ליהודי ז'וזף קסטרו. אנרי סיים תיכון ועבד כשנה כעוזר לעיתונאי במסגרת עבודתו של אביו פליקס, שכתב את הספר הזהב והדם ללור אלסון, וכמו כן עבד כעיתונאי מוביל בעיתון הערב המרכזי הד טוניסיה לקו דו טוניס, והיו לו טורים בעיתונים טוניס סואר, לפטי מטין ולה פרס. בנערותו השתתף בפעילויות נוער של מפ"ם בסניף הישראלי בתוניס. שם קיבל אנרי הרצאות על ארץ ישראל ולמד על הפולקלור הישראלי באותה תקופה, רקד הורה ושר שירי ארץ ישראל. בשנת 1948 עבד בחברת ביטוח בחברה צרפתית ששמה אטבליסמנט אצל מרסל פורטיה. אנרי שימש כפקיד בחברת הביטוח וסייע במחירה ובהסדרת פוליסות ללקוחות.
אורי עלה לארץ ישראל ביום ראשון, 24 לאוקטובר 1955. אורי נאלץ לפשוט את החליפה, להפשיל שרבולים, ונשלח ישירות להכשרה חקלאית בת כ7 חודשים עד 30 לאפריל 1956. הוא נשלח לקיבוץ רגבים שבשרון, ועבד בעירוב דשנים לקרקע ובעבודות הקיבוץ השונות. היו קשיים לא פשוטים באותם זמנים. הלם הקליטה, תקופת הצנע, טמנה בחובה חלוקת מזון בצמצום רב. אורי למד הכשרה צבאית שכללה הפעלת רובה צ'כי והפעלת נשק אוטומטי מסוג סטן. לאחר מספר חודשים, אורי עזב להכשרה חקלאית בחוות מאור ליד חדרה, ומשם להכשרת תימורים ליד מושב נהלל. שמואל דיין, אביו של משה דיין, היה המדריך החקלאי הראשון שלו. אורי למד עבודה חקלאית. אורי הגיע למושב ניר עקיבא שבנגב הצפוני בתאריך 1 למאי 1956. היישוב נקרא אז שובל 2. אורי היה חלוץ ובין הראשונים שהפריחו את השממה בנגב. הוא חי בצמצום ובדוחק רב. חי בגפו וסבל רבות מהסתננויות של פדיונים שגנבו רכוש וחיות בית. רותי הגיעה לביקור מקרי עם חברתה ליליאן לאחר שאחיו אנדרה הכיר אותן בטיול בדימונה, והנרי התאהב בה. אורי התחתן עם רותי בתאריך 31 למרץ 1959, לאחר שיצאו וגרו יחד כשנה במושב. הנישואין היו בתאריך יום הולדתו. ב-1956 פרץ מבצע קדש. אורי נטל חלק במבצע וביצע כחייל בצהל הבטחת יישובים בסובב עזה. בשלהי 1957 היה אלוף ישראל ביבול סלק סוכר והשיג 12 טון לדונם, שיא ארצי באותם זמנים. בתאריך 24 לדצמבר 1962, בנר שלישי של חנוכה, נולד בנו בכורו מאיר. ואורי היה מאושר שיש לו משפחה משלו. בסוף שנות ה-60 היה ממגדלי השום הגדולים והטובים בארץ. הפיילוט הראשונים בארץ מטעם משרד החקלאות לגידול שום ברזילאי בוצע במשק של אורי שיש וזכה להצלחה גדולה. מלחמת ששת הימים 1967 שימש אורי כתותחן מילואים במסגרת כוחות הנ"מ בגוש היישובים של עוטף עזה. בתאריך 30 ליולי 1967 נולדה בתו אילנית, ואורי היה מאושר. במלחמת יום הכיפורים שפרצה במפתיע באוקטובר 1973 נלקח אורי בעיצומו של צום מבית הכנסת ישירות לסיני והובל לבסיס בלוזה. שם שימש כתותחן במסגרת כוחות הנ"מ ושעה כחודשיים רצופים בסיני. אורי המשיך בחקלאות ופיתח משק חקלאי משגשג. לאחר עשרות שנות נישואים נפרד אורי מאשתו רותי בשנת 1984 וניסה כעבור זמן קצר לאני אביטבול, יבוא אישי מפריס. החתונה התקיימה בנתיבות באולמי אפרת, ואורי חגג חתונתו השנייה ברוב פאר והדר. באוגוסט 1991 נולדה בתו השנייה הילה, לאחר שנים של המתנה לבת המיוחלת. אורי ידוע כגנדרן לא קטן, והוא לבוש לרוב בהידור רב. מכריו ומשפחתו יאמרו עליו שניחן בחוש הומור יוצא מהכלל. יאמרו שהוא מארח למופת ואוהב חברה, בשלן בחסד, קפדן, אבל יקה באופיו. אין ספור שבילים ויציאה, רושם בתוך יומן מסע, להתערבב ולא להיבלע, רושם בתוך יומן מסע. והיה ומישהו בא, אל תסתובב, כי זה תמיד יכול להיות זה שידליק לך את הלב, יפרוק את הכאב בשלווה.
על המכה, רושם בתוך יום המסע. כולנו עשויים אבק של אהבה, רושם בתוך יום המסע. מביטים למעלה ונושאים תפילות, כשבינתיים שוכחים שהמשמעות לחיות היא לשאול את השאלות ולענות. לא התבלבלתם, אנחנו עדיין במסיבה. ערב טוב ושלום רב לכם. כאן מערכת חדשות 2 עם ידיעה מיוחדת שהגיע זה עתה. בשעה זו מתקבצים משפחתו וחבריו של הנרי יצחק שיש לברך אותו ולחגוג עמו את מסיבת יום הולדתו ה-80. לנו לא נותר אלא להצטרף אל כל האיחולים ולומר מזל טוב ורק בריאות. עכשיו בחזרה על השידור שלך, מאיר. 졸세 위인이신 병야린 김정일 장군님을 높이 모신 한나라 정치인민이 사회주의에 강성되고 건설해서 일대 비약을 창조해 나가는 벅찬 시기. Deutschland, Frankreich und Großbritannien in den letzten Jahren ein по урегулированию отношений, связанных с поставками. Thousands of people that are gathering here in front of the Israeli consulate in this wonderful sunshine, and we all are thinking about you. كلكم نايمين تو، كلكم تعبانين واضح. ليش هذا التعب؟ لماذا هذا الإسرائيلي يقتل قاتل كندا؟ Je sais que la France ne redoute plus le changement, mais qu'elle l'attend, et ce changement, c'est nous qui allons l'incarner. Perché ogni persona rapita sia prontamente restituita, faccio appello ai responsabili israeliani. So here's to you, young fella. May God grant you health, joy, and many years of happiness. God bless.